תתחילי, אל תהי בצל, לא רואים אותך. תהי בשם, לא. רגע, אני יכולה לסדר את השיער? לא, השיער שלך בסדר, אבל לא רואים אותך, את בצל. תשבי על השולחן. תשבי על השולחן, בדיוק, הכי טוב. התחלתי לצלם, אז את יכולה כבר להתחיל לקטר למשל על השיער שלך. וואי, השיער שלי, אלוהים שישמור. את רוצה לקטר עליו? תראי את הרפרנס. טוב, זה... זה מה שהביאו לי. לא, אני לא... אחר כך אני אצלם אותך. אני לא חייבת לצלם אותך עכשיו, אני יכולה אחר כך לערוך את זה. היא לא מבינה, את מבינה? את בטח מבינה, נכון? מה זה? לא, את מבינה אבל יותר ממנה, לא? שאני יכולה לצלם אותך ואחר כך... לצלם אותה. זה יותר מעניין אם זאת מצלמה עוברת. זה יהיה וואנשוט. ועם האור בשערות. אבל... כן? מיכל, לא, את צריכה לשבת באור, כי לא רואים אותך. פה יותר טוב? גם לא. לא, תשבי קדימה על הספסל. כן, זהו. פינת עץ הזית. גם עכשיו אני בשמש בול. זה מצוין, ואת עם משקפי שמש, אז לא מזהים אותך. בבקשה לי להסתכל.